פטנט חדש מחברת B4 Market, הנדיש, הדרך החדשה והנוחה לייבוש כלים. השילוב המנצח של משטח לייבוש כלים שסופג את הנוזלים ומתקן שעושה סדר על המשטח. משטח ייבוש הכלים של הנדיש עשוי מספוג בעל צפיפות גבוהה, מצופה בשתי שכבות של בד מיקרופייבר איכותי לספיגה מושלמת. את מתקן המתכת הנלווה של הנדיש ניתן לחבר למשטח הייבוש בקלות, וזאת בעזרת הכיסים האלסטיים שחובקים את מתקן המתכת ושומרים אותו יציב על משטח הייבוש. ניתן להפריד את מתקן המתכת מהמשטח לפי הצורך. מתקן המתכת הנלווה של הנדיש עושה סדר ומפנה מקום רב ליותר כלים על משטח הייבוש, כך שניתן לייבש כמות כפולה של כלים יותר מכל משטח אחר. איך לא חשבו על זה קודם? מהיום אין צורך להסתבך עם משטחי ייבוש שמשאירים לך הרבה כלים בכיור. זה די מרגיז לחפש מקום על המשטח לכלי נוסף. משטח הייבוש של הנדיש אינו מעלה עובש וריחות לא נעימים ומתייבש במהירות אחרי השימוש. ההנדיש משאיר לך המון מקום על השיש, ובגמר השימוש ניתן לאחסן את ההנדיש ללא בעיה עד השימוש הבא. הנדיש, הדור החדש של משטחי ייבוש הכלים.